מכיוון שהערב ב8 ייפתחו אירועי יום השואה, והכותרת של ידיעות היום היא בכל חודש מתים 1,000 ניצולים. יש איזשהו פרויקט שהכתבה היא בוויינט, ללמוד להקשיב, לעזור בני נוער כותבים לניצולים, ואני רוצה להקריא לכם מכתב אחד של בן נוער שכתב ככה. קוראים לו להב מזור, בן 17.5 והוא מראשון לציון. הגיעו מים עד נפש. לאחרונה שמענו על כמה מקרים מזוויעים שקרו כאן, הוא כותב. מקרים של פגיעה פיזית ונפשית בקשישים בכלל ובניצולי שואה בפרט. גם פה בישראל יש כמה עשבים שוטים, וכאן צריך להגיד לא עוד. הגיעו מים עד נפש. האם יש סיבה שאנשים נושאי צלקות ממלחמת העולם השנייה ייפגעו שוב על לא עוול בכפם? אין סיבה שלא תקבלו את הכבוד המגיע לכם. ולא רק ביום הזיכרון, יום בודד בשנה לצד 364 ימים שבהן אין אזכור לתקופת המלחמה. מדינת ישראל אוהבת אתכם ומחבקת אתכם יום יום. אתם הגיבורים שלה, אתם הגיבורים שלנו, ולא ניתן שדבר כזה יקרה שוב. לפני כחודש וחצי חזרתי ממסע לפולין שנמשך שבוע, טרבלינקה, מיידנק, אושוויץ, בירקנאו, ורשה ועוד, כדי לזכור עד כמה אתם אמיצים, גיבורים וראויים להערצה. יש בכם כוחות נסתרים, נפשיים, שכליים ופיזיים מנצחים כל דבר. לי ולמשפחתי אין קשר ישיר לשואה, אבל המסע הזה הבהיר לי שאת השואה חווינו כעם. אני צריך לסיים בהתנצלות אישית וכללית. סליחה על הפגיעה הפיזית והנפשית, סליחה על שנפגעתם כאן מאזרחי המדינה, ותודה לכם על שהקמתם את המדינה, על שלא ויתרתם על החיים, על שלא ויתרתם עלינו. זה נוער אחר, ויש כאלה רבים. אנחנו צריכים לתת להם יותר במה. לצד האחרים, העשבים השוטים, קורא להם להב, אז אני אצטרף אליו, כי אני יותר בוטה ממנו. לצד העשבים השוטים יש כאן נוער אחר, ואני בהחלט מצטרפת לסליחה שלך, להב.